באום חגגו את עצמאות ישראל עם ריקודים ושקשוקה. משלחת ישראל לאום התפנתה אתמול מהעיסוק הבלתי פוסק בגינויים שהיא סופגת, וחגגה את יום העצמאות לתפארת מדינת ישראל בניו יורק. מזכה לאום בן קימון, שרגיל לאוכל קוריאני, טעם שקשוק הכחול לבן וניגב את הרוטב בפיטה שהוצא במיוחד מישראל. How is dinner? What do you wish for Israel? I wish you continue prosperity and well-being and happiness. עשרות דיפלומטים ובראשם שגרירת ארצות הברית באום סמנטה פאוור והמדינאי הוותיק הנרי קיסינג'ר הגיעו לברך ולשים את המחלוקת המדינית בצד. What peace and security. Well, I'd say happy birthday Israel. Hoping the next year brings calm, peace and a lot of dancing. הטקס החגיגי הפך מהר מאוד לרחבת רוקדים עם שגרירים, כשאת המעגל הוביל השגריר רון פרוס-אור. The Republic of Moldova is a great supporter of Israel. So, happy Independence Day to Israel. היום זו דוגמה טובה של ישראל במשפחת העמים, ויש לנו מקום של כבוד במשפחה הזו. ועדיין לא ראיתי לא את האיראני ולא את הפלסטיני ולא אף אחד עם לא את המעגל. אנחנו לרוב, נטייה שלנו היא לא תמיד להזמין כאלה שרוצים ממש לחסל אותנו. הערב צפוי להתארח בטקס שהתקיים בשגרירות ישראל בוושינגטון, סגן הנשיא ג'ו ביידן, עדות נוספת לכך שלמרות המשבר ביחסים, ישראל וארצות הברית עדיין קרובות.